השנה מאבק היא שליש מחיי האדם, אך רובנו לא יודעים עליה הרבה, ולמרות זאת, לעיתוי, לאיכות ולמשך השינה, השלכות משמעותיות על הבריאות ועל היכולת הגופנית. למעשה השינה מוגדרת כצורך ביולוגי, בדומה לאכילה ולשתייה, ובדומה לנשימה. נמצא שמניעת שינה עלולה לגרום למוות שסיבתו היפותרמיה, כלומר תת חום. השינה בנויה משלבים ומאורגנת במחזורים. כל מחזור שינה אורכו כ-90 דקות והוא בנוי מ-5 שלבים. מעבר ממצב עירות לשינה, שינה שטחית, שינה עמוקה, יש בה 2 שלבים, ושנת חלום. לפיכך, בכל לילה אנו חווים בין 4 ל-6 מחזורי שינה. שינה עמוקה מתרחשת בעיקר בשליש הראשון של הלילה, ובמהלכה מתחדשים מאגרי האנרגיה בגוף. השינה העמוקה היא החשובה ביותר להתאוששות ממאמצים. בשלב החמישי והאחרון של כל מחזור מופיעה שנת חלום, שנת רם. שלב זה חשוב מאוד להתאוששות מערכת העצבים. במהלך השינה העמוקה מופרש במוח הורמון הגדילה שחשיבותו בתהליכי השיקום והבנייה של הרקמות. בני נוער וספורטאים זקוקים ל-8-10 שעות שינה ורצוי שיאמצו להם הרגל נוסף, שנת צהריים. חשוב להקפיד שהשינה תתרחש בחלון הזמן שבין 10 בלילה ל-7 בבוקר על גבי הזרוע היורדת של עקומת הטמפרטורה היומית. בנוסף, חשוב להקפיד על שעות קבועות של הירדמות ויקיצה, הימנעות מאור מסכים 60 דקות לפחות לפני השינה, סביבת שינה נוחה בחדר, טמפרטורה נעימה, שקט, חושך. וזכרו, שינה היא לא זכות, היא צורך חיוני.